תפסיקו להתקשר לפה. מאסטר שף זה למספר של מיכל, לא אליי. ביי. הבנתי בהתחלה. טעים? כן. אם לא היה מובן מה. סטנדאפ שעשיתי פה. בוקר צח וצח לכם, אז פתחתי את הבוקר בלהכין ארוחת בוקר לניקיטה ולי, מן הסתם. הכנתי שקשוקה, עכשיו, עד עכשיו הכנתי כל מיני מתכונים של שקשוקות, ואני מנסה למצוא את המתכון המושלם. כרגע תמיד יצא טעים, אבל עדיין בא לי למצוא משהו שהוא כאילו אימאלה ואבאלה. אם יש לכם מתכונים לשקשוקה טעימה, תכתבו לי. אולי אני אכין את זה מתישהו בבלוג. אז היום אני נשארת בבית, אבל זה הלוק שלי להיום. אמרתי, בוא נתארגן, כי זה ככה נותן לי יותר חשק להיות פרודוקטיבית. האמת שגם התאפרתי, לא רק בגלל שבא לי לעשות הרבה דברים היום, גם בגלל שאני מצלמת היום פודקאסט עם ניקיטה, וגם כי ממש עכשיו הולכים להגיע חברים שלנו. הם הרבה זמן לא באו לבקר אצלנו, וכן, אנחנו מתרגשים. הנה ניקיטה מסדר לו את הסלון. או, חדשות עוד יותר טובות. כשבני מגיע זה כבר סיפור אחר. צריך מה שנקרא להכין את השטח, למה הוא יכול לעשות חתיכת בלגן על הספה. טוב, הוא הפעם לא יוכל ללקק לי את האיפור, אני לא אסכים לו. אגב, לאחרונה יש לנו אובססיה למים עם לימון. זה פשוט כל כך טעים, בזכות ניקיטוש. בזכות אמא שלך שהביאה לנו מלא לימונים. נכון, תנק יו מאמה. לא רק הביאה, אלא גם גידלה אותם. נכון, אמא שלי מגדלת בגינה בבית לימונים, אז תמיד שהם באים לבקר הם מביאים לנו לימונים. אז תודה רבה אימוש, זה חוסך לנו קניות בסופר של לימונים. אז שתו מים. אני יודעת שהבלוגריות של הלייפסטייל אוהבות לשתות עם לימון גם, אז זה לא בקטע כזה. אני לא מנסה להיות איזה בלוגרית או משהו. אתה לא רואה את זה שבשגרות בוקר שלהן? אז פתחתי את הבוקר שלי עם כוס מים ולימון, ותמיד מסתלבטים על זה בטיק טוק, אבל חברים, זה פשוט טוב, זה כאילו בריא. הלו, אנחנו בלוגריות, שאף אחד לא ייתה. בלוגרית ובלוגר. ניקיטה הוא גם בלוגרית. צ'ירס. זה כמו לימונדה. טעים. הגיע לי כאן משלוח משיין, והפעם זה לא לכבודי. למרות שאם שמתם לב, אני כמעט ולא מביאה לעצמי משלוחים משיין. רוב הזמן זה לחברים, משפחה. אני אוהבת לפנק. אני כמו מהפרסומת של ה... לפנק, כל הזמן לפנק, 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 סתם. נטו כי אני לא צריכה דברים, ובא לי כזה לפרגן לאנשים שאני אוהבת. זה נראה קטן, אבל אני יודעת שדחוס בפנים מלא דברים. ואגב, הוולוג הזה זה שיתוף פעולה ביחד עם שיין. המתנה הזאתי הולכת לחברה שהולכת להגיע עכשיו, ביחד עם חבר ש... יותר נכון, בעלה. תעשה בעלה, לא חבר שלה יותר. כן, היינו בחתונה. נכון, אתה נותן ספוילר. סליחה, לא היינו בחתונה. אוקיי, סבבה. עוד מעט תגלו מי זאת. בכל מקרה, היא ממש אוהבת לעשות קניות באתר של שיין, וכל הזמן אני והיא כזה מדברות על כל מיני דברים יפים שאפשר להזמין משם. למשל, בהמלצתה, הזמנתי את המפה הזאת לשולחן, אז אמרתי, יאללה, אולי כזה אני אגיד לה לבחור איזה כמה פריטים, כי אני יודעת שהיא במלא קונה שם. בדיוק עכשיו מתקרב הקיץ, כאילו ליטרלי אני מרגיש גישה שכבר קיץ, לא יודעת מה איתכם. אז זה הולך להיות הול קניות של קיץ, היא בחרה כל מיני דברי קיץ. בואו! בני! בני! חיים שלי! לא! אני מאופרת. פעם אני לא מסכימה לך. וואה. ראיתם? ישר רצה ללקק אותי. בוא, תלקק את המצלמה. מה הוא עושה? הוא מגרד את הפנים שלו על המכנסיים שלי. אין, הוא... היום לא איתנו. לבריאות. מחמד קטן איתני. וואה, איזה גמיש. מה, עשית כושר לפני שהגעת לכאן? למי שאתה תחת הכי יפה בעולם?
יסנו בחד, איך הוא משתחצן. וואו, וואו, מה נסגר איתו היום? מקסים, תראו איפה הוא הושיב את התחת שלו. יש לו קטע עם תחת. קצת מסאז' אתה אוהב, אה? תגיד היי לבלוג. מי אוהב אותי? מי אוהב את אימא? אתה אוהב את אימא, מיכל? אתה אוהב אותי? ברקע אתם יכולים לראות סרטונים של חיות חמודות. תמיד שבני מגיע, אנחנו אוהבים שיש את זה ברקע. או, אימא לה. לא, לא, בני. בני, בני, ילד רע, אני אוהבת אותו כל כך נורא. בני, בני, ילד רע. וואה. מה אתה בוגד בי, מיכל? הוא בוגד בך, הוא איתי. אנחנו ביחד. איך הוא אוהב מסאז'. תתקוף אותה. לא, אל תתקוף. אה, הוא לא תקף אותי. הוא הלך לנקיטה, הוא שומע. בואי פה. בוא, תהיה איתה. יש לנו כאן אורח! אז האורחת המיוחדת, החברה שלי, זאת אלינה, שאתם בטח זוכרים אותה מהוולוגים מגיאורגיה, שהיא התחתנה ביחד עם סרגי, שהוא עכשיו עם ניקיטה בחדר עבודה. הם ירחלו להם עלינו, ואנחנו נהיה כאן עם בני, שבא גם לפתוח איתנו את החבילה. וואי, צריך מתישהו להזמין בשבילו דברים. חייב. נכון? יש שם מלא דברים לכלבים. כן. אוקיי! משהו קטעתי שהם הצליחו לדחוף את כל זה. כן, זה נראה קטן, אבל יש לזה משקל גדול. אוקיי, אני אין לי שמץ של מושג מה זה. את הזמנת. כן, אבל אני לא זוכרת. אה, את לא זוכרת? יא. תראי איזה חמודות. וואי, יפה. יש לנו כאן סך הכל הרבה מאוד טורטים. כן, משהו כמו איזה 15. טוב, יאללה. בוא נמדוד. אוקיי. אני לא מתפשטת מול מצלמה. ממש לא. הלוק הראשון שלנו, הג'ינס יושב מושלם, אבל החולצה שקופה. נכון. והיא גם יפה עלייך, פשוט היא שקופה. נכון, וגם צריך בשביל זה הלבשה תחתונה לבנה. כן. הג'ינס ממש אהבתי. כן, הג'ינס, הייתי וואו. בלחץ שאני לא אכנס אליו, אבל הוא מאוד מחטב. את נראית אש. תודה. אם אצלי זה היה שקוף, החולצה, אני כנראה לא הייתי ממשיכה ללבוש אותה, כי אני גם שונאת בכללי שרואים כזה, את מבינה? אבל אם אין לכם בעיה, אז פשוט כאילו תלבשו חזייה לבנה. או חזיית ספורט לבנה שהיא ממש כזאת שעצומה, כן. ואז לא יראו את זה, נגיד, שזה יהיה ממש רחב הפס הזה. נכון, רעיון טוב. כי נגיד גופייה לבנה זה קצת בעייתי, נראה פחות טוב. מאחד עד עשר היא תדרג כל פריט. אוקיי, אז השורט, מבחינתי זה 9/10, הוא ממש טוב, וגם האורך שלו, כי אני לא מהבנות ששמות ג'ינס קצר שהוא מאוד קצר. חולצה, 5/10. 5/10, יאללה. עברנו לחולצה אחרת, והבעיה בה היא אותה בעיה. כן. זה שקוף. רוב החולצות הלבנות משיעין שקופות, די נדיר למצוא משהו לא שקוף, אבל סך הכל אני ממש אהבתי. כמה את מדרגת את החולצה? 7. גם אני חשבתי ככה. הלוק הבא! אתם יכולים לראות את זה בעצמכם, זה לא נראה טוב. גם עליי, גם בתמונות זה היה נראה ממש אחרת. יש הרבה פעמים ששין מזייפים את איך שזה באמת נראה, כי בתמונה זה נראה ממש יפה, ובמציאות זה נראה ממש קטן. לא היית לובשת את זה ביום יום. 0/10. החברות שלי, סתם לא. הלוק הבא! אז יש לנו כאן את החצאית המאממת, שיושבת עלייך טיל. הנעליים, הבעיה שלהם שהרצועה היא נורא קצרה, אני לא יודעת לאיזה רגל זה יכול להתאים, בעיקרון זה אמור להיות משהו כזה. הסגירה פשוט מעצבנת ברמות, אנחנו עכשיו שעה ניסינו לסגור את זה, ולא הצלחנו, כמו שאתם רואים, זה מבאס כי הנעל עצמה יפה. כן, והיא גם נוחה מאוד, אבל כן, לצערי אני לא יכולה לנעול את זה. כמה היינו מדרגות את החצאית? 7/10. כן. כי גם המחשוף שלה מאוד יפה. מבחינת איכות זה פחות. כן, כמו כל החצאיות משיין בו. מבחינת נעליים יכלו להיות ממש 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 יפות, אבל הסגירה מעצבנת. מוריד את זה 2. הלוק הבא, יש לנו את השמלה הזאתי, מזכירה לי את היידי בת הערים. אה, את יודעת למה את דומה ככה? לסינדרלה. נכון. עם הבלונד והשמלה הכחולה. היא אוורירית כזאת, נראה לי ממש כיף בקיץ. וגם התכנון בטח היה עם נעליים האלה. כן. זה יכול להיות סופר יפה. כמה היית מדרגת? 8. מוש מוש! הלוק הבא! טנטלה! יש לנו כאן שמלה, היא נראית עלייך אש. נכון. לא קצת חשוף מדי פה? כן, את לא אוהבת?
לא יודעת. אני בדרך כלל לא לובשת דברים כאלה, אני כמו. כן, האמת שגם אני לא. אבל זה כן יפה. כן, אז אולי לים. אולי לים. כמה היית מדרגת? 6 מתוך 10. השמלה הבאה. נכון לזה? תרנגול, ו... תרנגול! Summer vacay, your way every day. הצבע יפה והגזרה יפה, אני אוהבת שזה לא צמוד פה בבטן. השרוולים לא אהבת, אני מבינה. לא, ממש לא. בתמונה זה היה נראה אחרת קצת. מה שכן זה טיפה שקוף. אז בדיוק באתי להגיד, זה טוב למשרד, זה טוב ללכת לעבודה, אבל לא. כמה את מדרגת? 4. השמלה הבאה, יש לנו כאן את נסיכת הפרחים. וואי, זה נראה מהמם. מה שכן זה גם טיפה שקוף, אבל אני חייבת להגיד, לדעתי זאת השמלה הכי יפה שלבשת עד עכשיו. נכון. את נראית ככה בת 16. שזה טוב? זה טוב. לא יודעת, אני בת 25. זה טוב. לא רוצה להיראות ב-16. לכל מי שמעל גיל 20, כשאומרים לכם שאתם נראים פחות מהגיל שלכם, נכון זה מחמיא לכם? כי לי אישית זה ממש מחמיא. מחמיא, אבל... בת 16, מה רע? בסדר. כמה היית מדרגת? 8, יאללה, 8. הז'קט ארוך מיני. כן, את לא אוהבת? הבאתי את הג'ינס השחור במיוחד כי רציתי... מאיפה הג'ינס? פול. פול אמבר? כן. רציתי למדוד את זה עם הטופ הזה ומעל זה לשים את הג'קט, חשבתי שזה יהיה יפה. אבל נראה לי הג'קט קצת ארוך מדי. תחשבי אם זה היה ככה. אוקיי, את אוהבת ג'קטים קצרים? לא קצרים, אבל לא כל כך ארוכים. כן. זה נראה כמו מעיל. הבנתי. האמת אני אוהבת שהם ארוכים, אבל זה באמת העדפה אישית. אני חושבת שזה ממש מחמיא לך. והטופ גם אישי, והוא מהמם. נכון. ברמות. הוא נראה ממש סטייל. היה אותו גם בשחור, אבל הדפתי את החום. אבל שמים את זה כמובן עם ג'ינס שאולי קצת יותר אפילו גבוה מזה. לא אוהבת שרואים את הפופיק. את יודעת שיש אנשים שיש להם פוביה מפופיקים. באמת? כן, כאלה אנשים שמפחדים מפופיקים. יש לי חברה כזאת, שאם את מראה לה או אומרת את המילה פופיק, היא ממש כאילו מפחדת. זה מגעיל אותה. וואו. כן. זה משהו אמיתי. לומדים כאילו, כן, כן. אז מתנצלת לכל מי שלא אוהב לשמוע את המילה הזאת. אין פופיקים. Say no to פופיק. No פופיקים today. כמה היית מדרגת את הטופ הזה? הטופ ממש מהמם. 10 מתוך 10. 10 מתוך 10. ג'קט. אני כן אוהבת אותו. וגם הבד נעים תגיע. כן. 8 מתוך 10. 8 מתוך 10. את זה אתם לא תראו עליי בחיים. כי זה שקוף כמו לא יודעת מה. למרות שזה יכול להיות יפה, כי אני אוהבת את הגופיות האלה עם תחרה. אבל אל תזמינו את זה. את זה לא להזמין. אל תיגעו בזה יפות שם. גם זה, פשוט נלמד לאבא שלא מזמינים דברים לבנים משיין כי הם ממש שקופות, תראו, רואים את היד שלי, את הצבע של היד שלי. הבעיה גם שהמידה הזאת היא לא מידה אמיתית. נכון. זאת אומרת, היא הזמינה את המידה שלה והם הביאו לה מידה אחרת לגמרי. זה גם מהסיבות הברורות אני לא אראה לכם כי זה... בגד ים. בגד ים. זה החזייה של הבגד ים. זה התחתון שהוא גם גבוה. אהבתי את ההדפס. כן. ויש גם... את הדבר הזה, שזה מעולה לי, אם אני נמצאת 2 דקות בים, אז אני נשרפת ואני נראית בערך כמו עגבנייה. עליונית, נכון? כן, זה כמו זה כמו... כן. לוק ממש מהמם. סיימנו! שמחתי להיות איתכם. דרך אגב... יש לי קוד קופון חדש בשבילכם שהוא מקנה לכם 15% הנחה באתר של שיעין. זה מכל מחיר, זה משתלם לכם עד 500 שקלים. כל הפריטים שהראינו לכם, אז נשים קישורים בתיבת מידע למטה. אם אתם רוצים שפעם הבאה בני יבחר כמה דברים, אז כן, תגידו לנו. תסתכל למצלמה. לא, כן. זה לא מעניין אותו. יא כלב! ראית איך הוא הסתובב? כן. אז סרגי ואלינה הלכו, ואנחנו עכשיו מקליטים את הפודקאסט שלנו. זה המיקרופון שלי, זה של ניקיטה, ויש לנו מקומות קבועים. אגב, אם עדיין לא הקשבתם לפודקאסט הזוגי שלנו, הזוג הזה, אז איפה זה נמצא? זה נמצא בתיבת מידע, מתחת לסרטון הזה. נשים לכם קישורים. וזה בבלוג בערוץ הראשי של מיכל. בדיוק. יש לנו כאן את המצלמה שמצלמת. מצלמת אותנו, שבדרך כלל אני משתמשת בה למצלמת ולוגים שלי. פרק מספר 4 מדבר על הפרידה שלנו, אנחנו ממש עכשיו נקליט אותו. תגידו לנו אם הקשבתם לו, כי הוא כבר באוויר. ושאלה יותר מעניינת,
אם יצא לכם בכלל להקשיב לפודקאסט שלנו. לי כן. מן הסתם. אם אהבתם, לא אהבתם, נשמח לשמוע ביקורת, וגם אם לא אהבתם, אנחנו עדיין נמשיך. כמו שאני תמיד אומרת לכם, תעשו מה שאתם אוהבים. מסכים איתי? כן, פשוט נשפר, אם יש מה לשפר. יצאו לך, כן. ועוד משהו חשוב, בגלל שאנחנו מדברים מלא, אז תמיד אנחנו שמים לנו כוס מים או קפה, במקרה הזה קפה שחור חזק. הבאתי גם מרק. מרק או מים? כדי שיהיה חרוז. הבנתי. מה? החזק מרק. יפה! היי ניקיטה, אתה יודע מה חזק? מה חזק? מיכל וניקיטה שותים מרק. מיכל וניקיטה, סתם לא. היי, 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 היי. סתם, עדיף שאני לא אשיר. טוב, יאללה, אנחנו מקליטים. ביוש. לא ביוש. נפגש עוד שנייה. לא, ביי. עוד שנייה ניפגש. ביי, ביי. לא הלכת, זה ממשיך. כמו שאתם רואים כבר חשוך בחוץ, הפודקאסט עצמו יצא בסופו של דבר טוב, אבל היו מלא תקלות במהלך הדרך. המיקרופון של ניקיטה כבר לא עובד, זה אומר שהשתמשנו במיקרופון של המצלמה שלי. הנה אתם רואים את החתול החמדמד הזה. אז פשוט שמנו אותו באמצע וזה מבאס, כי רציתי שלכל אחד יהיה מיקרופון, כמו שבדרך כלל עושים את זה בפודקאסט. מה שעוד יותר מבאס, שהקלטנו איזה 8 דקות, וכל הדקות פשוט הלכו לפח, כי לא שמעו את ניקיטה במיקרופון. אז היינו צריכים להתחיל מההתחלת הפרק ולצלם שוב, ולקראת האמצע סוף, הסוללה נגמרה. מקסים. הטענתי את המצלמה, חזרנו והמשכנו את הפודקאסט, אז כבר התחיל להחשיך בחוץ. אמנם עדיין נשאר אור, אבל אתם יודעים, ההבדלי תאורה הצבנו אותי. כן יצא פרק מאוד טוב, מי שראה, לא יודעת, תגידו לי איך היה. כאילו אני מרגישה שיכל לצאת יותר טוב, אם לא היו את כל התקלות האלה, אבל אין מה לעשות, בסוף הצלחנו, וזה מה שחשוב. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אני בינתיים עורכת את הפודקאסט, אז אנחנו עכשיו הולכים לראות דברים מוזרים, את עונה 4, שיצא ליטרלי, ממש לאחרונה, חיכינו לזה מלא זמן, ושלא תגידו שהזנחתי את השוקו, שוקו חם עם מרשמלו, והכי חשוב, הדובדבן שבקצפת, או יותר נכון, פופקורן. את קפה של פופקורן? כן. וואלה. אני ממש טובה בזה, כאילו זאת המומחיות שלי. רגע, אני ממש טובה בזה, אני אף פעם לא מחתיאה. מה, עכשיו אני אחתיא? יש לחץ, כן. לחצתי. טוב, אולי אני לא אצליח על הפעם הראשונה, אני חייב ונראה. את הכי טובה. אמרתי לכם, אני טובה בזה. מה? מה? לא, לא מחשיבה את זה. אופה, ניני. פעם אחרונה? מה אני עשיתי עכשיו? פעם אחרונה? אופה! אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לה... ערוץ. ולהפעיל את ה... פעמון. ולפרגן ב... לייק. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו. פופקורן. מקווים שנהנתם מהוולוג, ושיהיה לכם יום ניף. לה. ואל תשכחו לך. יח. ביוש! ביי ביי.